נועה קירל מגיעה לטיקטוק, בנזיני עושה בלוק עם הנזק, ועדן פינס מציגה אהבה חדשה לקיץ. פספסתם את הסטוריז החמים של הסלבס? מזל שיש אותנו. לסטורי, התחלנו. החלטנו לפתוח הפעם בסטוריז שהפילו אותנו מצחוק. גל זהבי ליטרלי מפיל באמצע משחק עם חברים. כן, זה רק מעלה למעלה, לא רוצים, גל. הסרטות פה כבר ממש רואים לגמרי. לא, מה אתה עושה? סורי. ליאור קוקה נאלצת להתמודד עם קרייסס באמצע יום צילום. פר, יש הרבה בנות שיבינו אותך. זה יום צילום, ובאמצע סצנה, אף לי עלק ג'ל מהציפורן. עכשיו תגידו לי אתם, מה אני אמורה לעשות במשך כל היום? לא הבנתי. איך מדביקים את זה עכשיו? וקווין רובין ממש מאושר מזה שהקניון סגור ודניאלה לא יכולה לקנות, אבל איי, תמיד אפשר בשטאפ. איך כיף לראות קניון סגור, כי דני לא קונה דברים שלא צריך. ממש כמו בתיבת נוח, הסטוריז השבוע היו מלאים באווירת זוגות. בקצור, הפתיע את כולם כשהיא בישרה על האירוסין. מעניין אם החתונה שלך תארך באלת. ואם כבר אלת, עומר חזן ולי פרויד בסלפי זוגי ומתוק. קווין רובין מגיע למסעדה הדמיונית של דניאלה. אפשר להזמין מקום? אהלן, אפשר להזמין? כגרון אנחנו סגורים. ואחרי שטיילור עשתה זאת בשבועות האחרונים, הפעם הגיע אותו ראש של בן זיני לשיר בלוק, רק שהוא עם אנה זק וירדן ויזל. די, כבר עברו 24 שעות. וואלה, זה לא מעניין. יאללה, יאללה. בוא נתקדם. אני ושלי, תאבא שלך, תאבא שלך? לא מעניין. בא לי לעוף, בא לי לבד, בא לי לצוף לעזור לי את היד. עכשיו תראה מניעה, עכשיו זה קשה. אתה עוד לא... גדול. הקטגוריה הבאה שלנו מוקדשת כולה ללהיט החדש של קירל, מיליון דולר. מרגי בסטורי מפרגן כשהוא נהנה מהשיר של בת הזוג. אגב, מתי הדואט יוצא? ליאל אלי מראה איך אפשר להחמיא לעצמך שאת נראית מיליון דולר, אבל בדרך קצת מתוחכמת. איך זה להיות היפה של המשפחה? הרבה אנשים שואלים אותי. ועדי חפשו שהייתה הראשונה ליצור פרודיה על השיר, והיא הלכה דווקא לגרסה הזולה יותר. אני נראית 50 שקל, כולי קומפלט 50 שקל, חותמת על הג'ק 50 שקל, 50 שקל, 50 שקל, 50 נה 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 ובפינת הטיקטוק המצטיין שלנו השבוע, נמשיך באווירת נועה קירל שהחליטה השבוע להצטרף לאפליקציה ואפילו לצחוק על האיחור האופנתי. לא, הטיקטוק הזה שיגע את כולם. מה, זה בכלל לא מגניב. כן, זה לא משפיע עליי. ואיך נגמר? אז אלו הסטוריז החמים של השבוע שהיו שווים קצת יותר מ-24 שעות. נתראה בשבוע הבא עם סיפורים חדשים באתר ובאפליקציית פרוגי, ושישי בצהריים, גם בערוץ זום. ביי אוש!